אה חברים, כל פעם מתפעלים מהטבע מחדש. היום אני רוצה סתם לעשות לכם איזה ניחוש קל. מישהו יכול לראות בצמח הזה איזה בעל חיים כלשהו? קצת קשה, נכון? אבל בואו אחריי ותתקרבו לאט לאט ותראו את היופי של הדבר הזה ותראו איזה יכולת הסוואה מדהימה יש לו, אוקיי? שימו לב לבעל חיים הזה כאן, הנה אני ארים אותו ותראו איזה יכולת הסוואה יש לחרק הזה. זה אחד המקלונים הגדולים בעולם. תראו את הדבר הזה, כן? ממש, תראו את החלק האחורי שלו. כמו איזה צמח במבוק, ממש כאילו אחורה. מדהים, מדהים. ההסוואה והיופי של הטבע. שיהיה לכם יום מקסים, ובסרטון הבא ניפגש עם משהו מדהים ומעניין שוב.